המוקר ממש לי פה שאין נקודה אחרי הרבה זמן שלא עלית סרטון, כאילו, אם עליתי סרטון, אבל זה בדיוק היה סרטון, אני מסביר על משהו, אבל אם כן, אפשר להגיד, אז כן, אחרי שתמתי את הפריים הלבן, המטאמון, שיש סדרקיות ה-8-10, עשיתי לו סרטון, אז הבאתי עוד פריים בצבע ירוק, כן, הפריים של הלמון ליים, אני יודע, כן, אבל אני יודע. עבר מלא זמן מהטרנד שהיה לפריים, אוקיי? אבל אני רוצה לשקם את זה ולתאום את זה, כי את הפעם הזה לא טעמתי. כן. אם אתם רוצים לדעת מה, קודם כל זה עלה לי 990 שקל, ואני מקווה שזה מקורי, כי אם זה לא מקורי, כי אם זה עלה 990 שקל, כנראה שזה לא מקורי, ואני מקווה שזה מקורי. ואיזה חשבתי מדעת מאיפה קניתי את זה, קניתי את זה מה, אני אסור לי להגיד איפה קניתי את זה, כי אז כמו ספונסר יותר, כי הוא הספונסר שלי, אז אסור לי להגיד איפה קניתי. אז הנה הפריים, ויאללה. בואו נדעם. טוב, אני עכשיו פותח את זה. אוקיי. ו... רגע. קודם כל, את הפריים עמית המון. היה יותר קל לפתוח, עכשיו יותר קשה, אוקיי, צו. תראו, זה בצבע ירוק קודם כל, זה למון ליים. אתם רואים מה זה בצבע ירוק נראה לי? כי אמרת, זה בצבע ירוק ממש כה. טוב, זה לא נראה כזה טוב, אבל נקווה לטוב. וואו. תראו. שזה ריח, איך זה שזה ריח מגעיל ממש. רגע, אבי לי כוס חד פעמית, למה? אני לא יוצאת מהבקבוק, כדי שזה לא יהיה מגעיל מדי. טוב, אני מאוד אמזוק פה טיפה. אוקיי, זה ירק רק. תוקן שזה בטעם, לא כתוב איזה טעם זה, אבל לימון ליים זה לימון וליים זה צבע. נראה לי זה בטעם, זה אמור להיות בטעם לימון עלה. זאת אומרת, איך להיות בטעם לימון עלה? טוב, נקווה טוב. ברוך אתה, אתם יודעים, אני לא יכול להמשיכה בדברו. רגע, זה לא מסריח. אם יש איזה ריח מסריח, תקשיבו. זה ריח של לימון, אבל חזק בטירוף. תקשיבו, זה בגיל רצה. זה ריח מסריח. רגע, לא יודע למה זה לא עולה לי. תקשיבו, אני זאתי כאן, אני רוצה לקחת מים. תשע שקל, 10 שקל בערך, הלכו לפח. איך תקימו, נשאר לי פה עוד מלא מהפריים, וואי. תקימו, זה לא נורא. אתם מכירים? זה כמו פטל בטעם תפוח, זה אותו דבר ממש. זה אותו דבר, זה כמו אותו סגנון, פשוט. זה לא מגיל מדי וזה לא טעים מדי. זה לא טעים וזה לא מגיל, זה לא טעים ולא מגיל. זה באמצע של האמצע בין מגיל לטעים. תשמעו, זה לא נוראי. לעשות את זה אני לא יכול. אני מוכנת את זה עוד שלו קטן, אבל... לא יודע. טוב. אז גם אני מדרג את הפריים. אני מדרג את הפריים הזה. 5 מ-10. את הפריים הוא קדם תהיה רק 8. אבל זה... 5.
לא נעים לי. פשוט מגיל. אני זה שאתה תשע, אני לכם דוגיון מים. זה לא משנה מגיל. אוי. אפילו חמש, לא. זה אפס. פשוט אפס. זה פשוט לא חמש, זה. דוד, כמה נשאר לי כאן, זה אפס. זה אפס. אפס מעשר. אני מעלה להקשיב, זה פשוט טעם של לימון, אבל חזק מדי. כאילו לקחו לימון והם תיקו אותו. כאילו חמוץ עם התוק, בו זמנית, זה פשוט איך. אני רוצה להביא את זה לאבא שלי או לאמא שלי לטעום את זה. נראה מהם יגידו על זה, אבל תשימו לייק, סאב ופעמון. ביי.